יוניטרוניקס כבר מעל 30 שנה מפתחת מוצרי בקרה מתקדמים לכל התעשיות ולכל הסקטורים, מתמקדת בעיקר ביצרני מכונות. למרות שהחברה ידועה בחדשנות שלה ובכל המוצרים הפורצי דרך שאנחנו מוציאים לאורך כל השנים האלה, הפלטפורמה של היוניקלאוד, אותה פלטפורמה שאנחנו זכינו בגינה בפרס הפעם, היא נקודת סיום משמעותית ביותר לחברה. מדובר פה על אקוסיסטם שלם שמאפשר ללקוחות שלנו, למאות אלפי הלקוחות שלנו שפרוסים בכל העולם, לחבר את הבקרים שלהם בצורה מאובטחת לענן, לשאוב את הדאטה שהם רוצים וממנו להפיק דשבורדים עסקיים כאוות נפשם. וכל זאת והייחוד בפלטפורמה הזו, שאת כל הדבר הזה הם עושים בלי שיצטרכו לדעת שום דבר בטכנולוגיית ענן, בטכנולוגיית סייבר, בשום טכנולוגיה כזו או אחרת. אנחנו מנגישים להם את זה ועושים להם את זה פשוט וקל. וזה הייחודיות של הפרויקט הזה, שהוא בעצם חלק מהחזון שלנו לעזור להנגיש את מהפכת האינדסטריאל IoT לכל אותם בוני מכונות תעשייתיים שהטכנולוגיה הזו מפחידה אותם. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו גם להודות לכל הצוותים שהיו מעורבים בפרויקט הזה, גם ביונטרוניקס, אבל גם לשותפים האסטרטגיים של המקום IT, בראש ובראשונה לאלכס, מנכ"ל מקום IT. תודה רבה על כל העזרה והתמיכה, ולדכם לא היינו מגיעים לפה, ותודה רבה לכולכם.